יום חמישי, 15 באוגוסט 2024. צוות אבירי הרוח לתיעוד בווידאו של ותיקי חיל האוויר פוגש הבוקר את אלוף משנה מילואים חיים קמחי, מבחירי המערך הטכני בשנות ה-70 וה-80. המפגש עמו מתקיים בסטודיו שלו ברמת השרון. באנו לכאן על מנת לקבות ממנו עדות אודות שירותו בחיל האוויר ותפקידי מפתח שמילא במסלול שירותו. בצוות ההפקה, הצלם גורי ירד, מראיין אבי משה סגל, עוצר מוזיאון חיל האוויר בחצרים. בוקר טוב לך חיים. בוקר טוב לכם, תמיד נעים להיפגש מחדש. כנ"ל. חיים, מתי בדיוק נולדת והיכן? בשעה 9:00 בערב, ביום שישי, 12 ליולי 1940. בכלל, לחשב את הגיל שלי זה נורא פשוט, כי זה מתחיל בתאריך חלק, 1940. כן, זה הגול. בעיר ידועה לשמצה שנקראת סרייבו. היא הייתה מקום של הגפרור שהצית את מלחמת העולם הראשונה. יש לה גם עבר שחור במלחמת האזרחים, שהייתה עם ההתפרקות של יוגוסלביה, בין בוסניה, סרביה וכל השאר. עבר שחור לא מזמן כבר. לא מזמן כבר. היו שתי תקופות קשות. מי היו הוריך במאה עסקו? הוריי היו שני אנשים פשוטים, מה שנקרא, אבל אינטליגנטים לאף שלי לטעמי. קראו לה לבנה לאמי, וקראו אליהו לאבי. הוא מבית קמחי, עם זיקה כזאת או אחרת לרד"ק לפי המסורת המשפחתית. אמי לבית משפחת אלקלעי, וזה כבר מוכח, עם זיקה של 3-4 דורות. זה רבי יהודה אלקלעי, שהיה מבשרי הציונות, אפילו הקדים את הרצל. אז זו הזיקה המשפחתית והמסורת שמתגאים בה. רגע, מה, כשנולדת קראו לך חיים קמחי? קראו לי מיקו או חיים, כי לסבא שלי קראו חיים, ואצל יהודי ספרד היה מתכונת כזאת. הנכד הראשון על שם הסבא, הנכד השני יכול להיות על צד הסבא של האמא או הסבתא, וכן הלאה. אז אני נכד לחיים קמחי שנספה בשואה. וכשאתה גדל, אתה מיקו קמחי? זה השם שלך? לא, אני חיים והשם חיבה זה מיקו, כי זה מגיע מזה שהספרדים מדביקים שמות, אז חיים זה חיים מיקו, כשם חיבה. אז אני חיים, מיקו שם חיבה, לבית אלקלעי וקמחי, עם הזיקה שאמרתי לך להיסטוריה המשפחתית המפוארת. ההורים שניהם, אגב, אנשים פשוטים, אבא שלי עסק בסנדרות, אמא שלי הייתה קרב בית. אז היו לו ידיים טובות. בהחלט בעל מלאכה ו... שפעם. וחוכמת תבונת כפיים. מתי ובאילו נסיבות עליתם לארץ? יש לזה פרק לפני זה יותר משמעותי. כשהייתי בן 9 חודשים בערך, הגרמנים פלשו ליוגוסלביה, כולל לסרייבו, בעזרת הקרואטים, המוסטשים קראו להם, שזה הפשיסטים הקרואטים. אבא שלי נלקח למחנה שהיה תערובת איזושהי במחנה שבויים, מחנה ריכוז, עם יחס מאוד קשה ליהודים, לשבויים היהודים. יותר גרוע היה לשבויים הרוסים, אבל היהודים גם קיבלו את המנה שלהם. לעומת זה, החלק של המשפחה של אבא שלי, של אמא שלי, הצליחה לברוח מהחלק שהיה בשליטת הגרמנים פלוס הקרואטים, לברוח לאזורים של החוף האדריאטי שהיו בשליטה איטלקית. כי להם הייתה, איך לקרוא לזה, תביעה היסטורית לחוף האדריאטי, כחלק ממלכה ונציאנית. אז היינו באזור החוף, שבעצם זה מה שהציל את הענף הזה של המשפחה. הענף השני, הקמחי, נספה כולו. במחנה ריכוז, שהגרמנים ארגנו יחד עם האוסטשים הקרואטים. המחנה ריכוז הידוע לשמצה, כן. שפרופסור גדעון גרייב כותב. כן, כן. שם נספה החלק הזה של המשפחה. אנחנו לא יודעים אפילו איך ומתי בדיוק, אבל הם לא חזרו לשם. אז אנחנו רק בעצם התאחדנו מחדש ב-45, כשאבי השתחרר מהמחנה, המלחמה הסתיימה. אנחנו חזרנו לסרייבו, וחיינו שם עוד כ4 שנים, עד שעלינו ב-1949. אז אתם סיפור שואה יותר קל עיכול, מרוכך. אני מקבל בגלל זה אחוזים קטנים של ניצול שואה, כי הסיפור שלי מרוכך. אז לא זכיתי, לשמחתי הרבה, למטען כבד מאוד של שואה במשפחה. אחים, אחיות? יש לי אח צעיר ממני ב8 שנים, אני נולדתי לפני המלחמה, הוא נולד אחרי.
אחרי שהמשפחה התמקמה מחדש בסרייבו והתבססה קצת, חזרו לעבוד, חזרו לחיות, ואז הוא נולד ב-48. הוא נולד בחמישה ימים לפני מדינת ישראל. יהודי שבא עם רקע כמו שלך מסרייבו, הוא אשכנזי או ספרדי? לא, אנחנו ספרדים, יהדות בוסניה בעיקר, שהייתה בשליטה הטורקית כבר ארוכה, היא יהדות שבעצם הגיעה לשם מספרד בזמן הגירוש. הממלכה העות'מאנית, כידוע, החליטה לקבל את היהודים שגורשו מספרד, פשוט משיקולים שתועלתיים. הם ידעו שזו קהילה משכילה, יהדות ספרד, יש לה גם קשרים בינלאומיים דרך הפזורה היהודית בכל העולם. אז העות'מאנים בהחלט קיבלו יהודים לבולגריה, ליוגוסלביה, קראו לזה אז אחרת כמובן, ליוון, לטורקיה וכו'. איזה שפה דיברו בבית? לדינו? שפת הסתרים של ההורים זה לדינו, עם סבא וסבתא זה לדינו, אבל השפה העברית הייתה סרבו-קרואטית או היוגוסלבית המקומית. אתה מדבר את שתי השפות? לא, ממש לא. אני מבין כשמדברים אליי, מילים קופצות מדי פעם, אבל ממש לא. תראה, כשאני עליתי, הייתי ילד שגם מתחיק את השפה הזאת. זה סיפור בפני עצמו, זה סיפור של להיות ישראלי ולא להיות עולה חדש. נגיע לזה? בוודאי. בהחלט. מתי ובאילו נסיבות עליתם לארץ? המשפחה שלנו בעצם התפצלה בעניין הזה. שתי אחיות של אמא שלי והמשפחות שלהם נשארו בסרייבו. חלקם היו גם אנשים שלחמו בפרטיזנים, היה להם זיקה למפלגה הקומוניסטית היוגוסלבית, אז זה החלק שנשאר. לעומת זה, אח של אמא שלי הגיע לכאן עוד לפני מלחמת השחרור. אמא שלי וסבא וסבתא שלי, משפחת אלקלעי, בעצם עלו ארצה. אז המשפחה התפצלה. אנחנו עלינו יחד עם סבא וסבתא, אבא שלי, אמא שלי ושנינו כמובן. ועלינו ב-49 באמצע השנה, אבל התהליך התחיל עוד מיד אחרי הקמת המדינה. יש איזה רגע מכונן, אתה בן כמה כשאתם מגיעים לחופי ארץ? בן 9. יש רגע מכונן של האונייה בים ורואים את הכרמל? ממש, בדיוק זה. לא, אני לא זוכר אם כתבתי את זה, אבל אני זוכר את הרגע. לא כתבת את זה, אבל אני מדמיין את זה. כי האונייה מגיעה לפנות בוקר, ואז רואים את הכרמל, מגיעים לנמל, מתחילים לזרוק תפוזים מלמטה לאונייה. זה אני זוכר. איזה קבלת פנים. קבלת פנים מרגשת. מאוד ארץ ישראלית. כן, וכמובן לקבל, להשיג תפוז, זה היה הישג שאני לא חושב שהגעתי אליו. לא הצלחת לתפוס. קטנצ'יק. היו גדולים ממני. איכן גדלת והתחנכת כאן בישראל? טוב, אז אחרי העלייה על השיעה צריך לקצר, עברנו את כל המסכת הרגילה. היה מחנה קליטה במחנה דוד בערך, בית חיפה. היינו כ3 חודשים בבית ליד, במעברה, קראו לזה אז מעברה, מחנה עולים. ואחרי זה כ2 בירושלים, זה נקרא תלפיות. מחנה עולים תלפיות, או מעברת תלפיות, היום יש שם שכונה די מפוארת. אז בעצם היינו שם 2 עד שאבא שלי, ופה מגיע לזכותו לקיחת היוזמה, מצא 2 מוסכים של ערבים. ערבים עשירים שגרו בבקה, היום זו שכונת יוקרה, אבל אז הייתה, לא הייתה כזאת. היו שם 2 בתים מפוארים לגמרי, בנויים באבן ירושלמית יפה, ובין שניהם ירידה למוסכים. בשביל לאחסן את המכוניות. מוסך אחסון ביתי. מוסם 2 קוביות בטון ריקות, אפילו עם חלק קדמי. מזה הוא עשה בית, 36 מטר, 6 אנשים, גרנו שם הרבה מאוד שנים, עד היום גרה שם האחיינית שלי. וואו. אז אנחנו גרנו בווילה של 36 מטר מרובע, שאבא שלי הפך לבית במקום להמשיך להיות במעברה. אבא שלך הוא דמות מופת מבחינת לקיחת יוזמה, כן. אני מניח שיש מורכבות מזה שלא הייתי איתו בעמקות, מ-0 עד 5. אבל כדמות שלוקחת יוזמה, בהחלט כן. ושיודע לעשות הכל ביד במועדה. שעושה במועדה, אתן לך דוגמה. אנחנו היינו בבית ליד במעברה, מעברה, מחנה עולים, בתוך האוהל של 10 אנשים שגרו באוהל, זה העולים ההודים, שכשהיינו בצבא, כזה פירמידה של 5 מיטות פה, 5 מיטות שם, הוא עשה כבר בית מלאכה ראשון והתחיל לתקן עליי, כדי להתפרנס. במעברה. אחר כך הוא לקח את הארגז שבו הבאנו את הציוד, את הרהיטים וכולו, והפך אותו לבית מלאכה ששמו אותו ברחוב. ליפט. קראו לזה ליפט. היום זה מכולה, זה הרבה יותר קטן, 2 מטר, 2 מטר, 4 מטר אורך. זה היה בית המלאכה הראשון שלו, והוא התחיל לעבוד, כשאנחנו עדיין במעברה. אז זה דוגמאות של
גאים להיזכר בהם. יש על מה? מה היה המסלול החינוכי הפורמלי שעברת? בית ספר, בית ספר תיכון? אני בעצם התחלתי ללמוד ביוגוסלביה עוד כילד. עליתי ארץ, התחלתי ללמוד בכיתה ג' בית ספר שהיה בית ספר לילדי עולים, קראו לו גאולים, כמובן נגאלו מהשואה ומהגלות. זה בירושלים. בירושלים, היה לו בית ספר של הרבה זה. אני זוכר כמה מורים שם, וזה לא משנה. בכל פנים זה היה בית ספר היסודי. בסוף כיתה ח', אז הייתה חלוקה כזאת. עד כיתה ח' יסודי, ת' עד י' ב', תיכון. יש גם את זה, אני עברתי את זה. כן, אז אין את החטיבת ביניים וכולו. תודה לאל. על כל פנים, בסוף כיתה ח' היה, איך קראו לזה? סקר. מבחן הסקר. מבחן סקר הראשון. ואני... הראשון במדינת ישראל. במדינת ישראל. פעם ראשונה שעשו את זה, בחטותיי קיבלתי ציון הכי טוב בירושלים. ואז אני רוצה, יש לי, אני יכול לקבל מלגה וכולו? לא. האבא בעל המלאכה אמר, אותי המלאכה הצילה מחיי. צריך מקצוע בחיים. שמעתי את זה בטח מאוד אנשים. כן. אבישי לא, לא בית ספר עיוני. כן. צריך מקצוע בחיים, זה יגן עליך לטווח לחוק. אז הלכתי לבית ספר מקצועי, לענייני תקשורת, של משרד הדואר, קוראו לו בזק. וכמובן... בבית ספר קראו בזק? קראו לו בזק, כי זה עוד לפני, קראו לזה אז משרד הדואר, לא בזק. בדיוק. וזה היה לפני פרשות בזק הידועות. וכמובנים בית ספר של משרד הדואר, בית ספר מקצועי, הם הקפידו שזה לא תקבל תעודת בגרות, כדי שתמשיך לעבוד במשרד הדואר. לתעל אותך. לתעל אותך לשם יותר, כלומר, גם לא פותח לך אפשרויות, וגם מחויבות לאיץ שנות עבודה. סד כזה. כן, ממש כובל אותך למקום. אז זה החלק של התקופה הזאת. זה גם התקופה שהתחלתי, בכלל, במשך כל התקופה, אני חושב שזה כולל לכל ילד של מאגרים, שמנסה להיטמע בתוך הקבוצה. אז החרמתי את השפה היוגוסלבית, לא דיברתי עם הורים של יוגוסלבית. אז אחי שנולד ביוגוסלביה ועלה בן 9 חודשים, מדבר יוגוסלבית יותר טוב ממני, כי הוא דיבר עם הורים. אני החרמתי את השפה. ודיברת עברית? אני דיברתי עליהם עברית, עזר להם גם לקלוט קצת העברית. הם דיברו איתי ביוגוסלבית בדרך כלל. והניסיון להתאמה היה כזה, שאתה עם השפה, עם גינונים, כמו לגדל שפם יותר מאוחר, ללכת לתנועת נוער, ללכת לטיולים עם כפייה, כל מיני דברים כאלה. אתה הלכת מה, לשומר הצעיר? הלכתי לשומר הצעיר, בגרעין שהתארגן מירושלים. הקיבוץ שלנו היה מרדכי, והתאחד מאוד שאם לא היה הסיפור של המקצוע, הייתי נשאר שם עדיין. חברים שלי ישנם עדיין. או ישנם או מתו בי, תרבות וחי, אבל לא נפגעו במלחמה האחרונה. נכון. זאת אומרת, אתה רוצה להיות אחד מהחבר'ה... אני רוצה להיות צברה, מזדהה עם זה, קורא על זה, לומד את זה, מתעניין בפוליטיקה, זו הייתה תקופה אינטנסיבית מאוד של פעולות תגמול, אז מזדהה מאוד עם מה שצהל עושה, ורץ אחרי העיתון כל היום בצהריים. כלומר, הפכתי לדמות ש... ערנית מאוד למה שקורה מסביב, גם בתחום הביטחוני וגם בתחום הפוליטי. אני קראתי עיתונים יומיים כילד כבר. האם ילד שהוא משם ושרד את השואה ותלאות העלייה לארץ, יש איזושהי מוטיבציה מיוחדת ככה להוכיח את עצמו? מול החברה הצברית, מול המשפחה, מול החברים לכיתה, ולהראות לכולם שהוא יכול? אני משוכנע שכן. אני חושב שעוד לפני שמתייחסים אליי עצמי, אם תסתכל על התקופה הזאת של שנות ה-40 ו-50, בעיקר 50-60, הרבה מאוד אנשים שעברו את השואה נקלטו במערכת הביטחון, הלכו לקצונה. היה אלוף פיקוד וכולו וכולו, היו הרבה מאוד אנשים שעברו את המסלול הזה שהמקום להוכיח את הישראליות שלהם, ואת העובדה שהם חלק מזה, זה להצטיין בצבא, ללכת לקורס קצינים, וגם אצלי זה היה אלמנט שלי חשוב מאוד, ונכנס לקונפליקט עם הרצון להיות בקיבוץ. אז בסופו של דבר הלכתי לקורס קצינים, דרך חיל הקשר, למרות שהתנדבתי לנחל והייתי בנחל תקופה מסוימת, אבל בגלל הרקע המקצועי שקיבלתי אותו בזכות הצריך מקצוע, אז ההתנדבות שלי לא התקבלה, הביאו אותי לחיל הקשר, מהר מאוד התגלגלתי לקורס קצינים, ואז גם לטכניון, אז גם המסלול הזה של שירות צבאי ולימודים,
היה חלק מאותה אמביציה של אני יכול. או גם להחזיר לאבא את המידה ששלחתי לבית ספר מקצועי. מה, אז המסלול המקצועי הצבאי שלך עבר בבת שבע? אני התחלתי בנחל, ואז שלפו אותי ולקחו אותי לבית ספר טכני, איזשהו קורס של, קראו לזה ציוד ניס, זה נושא טלפונים, טלפונים. ואז הלכתי לבת שבע להדרכה, אחר כך הלכתי לקורס קצינים, נשארתי להדרכה בקורס קציני קשר. הייתי גם חניך מצטיין במסגרת האמביציה של קורס קציני קשר. ואחרי שנה, שנה וחצי, הלכתי ללמוד לימודים בטכניון. פשוט, ומימנתי את הלימודים בכוחות עצמי. השתחררת? השתחררתי ממש, מחיל הקשר. הלכתי ללמוד בטכניון, הם רצו שאני אלמד על חשבון מחיל הקשר, לא הסכמתי. ואחרי שנה אחר בטכניון, החבר'ה שלמדו איתי והיו אנשי חיל אוויר וקבע, בעצם משכו אותי לחיל האוויר. עברת מאיזה פקולטה לאיזה פקולטה? נשארתי באווירונוטיקה, למדתי אווירונוטיקה, לא למדתי אלקטרוניקה. למה? למה? זה סוויץ'. הציונים שלי לא הספיקו. אני הגעתי לטכניון בלי תעודת בגרות, עשיתי שש בחינות באותו שבוע, אקוויוולנט של תעודת בגרות. התמודדתי בקונקורס הרגיל של הטכניון, שעושה כל מי שגמר בית ספר תיכון, ועוד ארבעה מקצועות נוספים באותו שבוע. כלומר, שישה ימים, שש בחינות, מתמטיקה, פיזיקה, קונקורס, אנגלית, היסטוריה, תנ"ך, מה עוד אני לא זוכר. כלומר, אחרי זה הציונים שלי הספיקו לאווירונוטיקה, לא הספיקו לאלקטרוניקה. שם את התחרות קשה יותר. אז התקבלתי לאווירונוטיקה, ולמזלי זה הוביל אותי למסלול העיקרי. עכשיו, האווירונוטיקה... באופן מקרי? לא. המקריות היא בזה שלא הצלחתי באלקטרוניקה. אבל המטוסים וזה, זה היה תרביב עוד מילדות. בניתי דגמים וכולו, התעסקתי בזה. כלומר, זה היה קרוב, לא הלכתי למשל לבניין, אלא הלכתי לאווירונוטיקה, כי זה היה second best. זאת אומרת, זה הדליק אותך עוד בילדותך? כן, בפירוש. בירושלים? בירושלים, כן. תראה, חיל האוויר הזה היה עוד לפני ששת הימים. היה מסעת נפש שם וכולו. אז התעסקתי בבניית דגמים ובטעון חיל האוויר ודברים מסוג הזה. גדנה אוויר גם? לא, לא הייתי בגדנה אוויר. באופן בלתי, באופן עצמאי. עצמאי, כמו הפוליטיקה והעיתונים. מה היה, חיים, תפקיד חייך בחיל האוויר? זה שתמיד רצית לעשות, ואכן נבחרת אליו. אני חושב שיש שניים כאלה, קשה להבחין ביניהם. האחד זה ראש ענף תיכון אווירונוטי, קראו לזה אז מצד ארבע, כי חיל האוויר היה בנוי על מחלקת ציוד, מחלקת מבצעי וכן הלאה. אז הייתי ראש ענף של מצד ארבע, או תיכון אווירונוטי, שלא זוכר איך קוראים לו קיים, אבל כרגע זה היה תפקיד אחד שהוא היה שיא המרבי מבחינת מהנדס. ואני הייתי גם מהנדס מתכנן באופי שלי. למרות שהיו בענף גם אלמנטים נוספים, כמו ביצועים וליווי פרויקטים וכו'. אז ראש ענף תיכון אווירונוטי מבחינה מקצועית היה שיא המרבי, גם ממש מרגש. כל האהבה שלי לתכנון באה משם. זה חצי אמנות, חצי הנדסה. והתפקיד השני היה מפקד יהודה נפרף. למרות שנקרא לזה בדירוגים של אלופי משנה בחיל האוויר, זה לא שיא המעברים. זה תפקיד הכנה עלה. אז מפקד יהודה נפרף היה תפקיד שהחלק של לטפל באנשים, להרגיש את האנשים וכולו, היה חשוב לי. זה אחרי שביום כיפור, אגב, הייתי מפקד בתמלכה ביהודה נפרף, שעסק קראו לזה מבנה ותהליכים, אז קראו לזה בית מלאכה 225, שעשה גם במערכות ובעיקר במבנה ובמטוסים, תחזוקת מטוסים. את זה עברתי ביום כיפור. התפקיד השני עשיתי כבר ב-82 של מפקד היחידה. ספר בבקשה על דמות מופת של מפקד שלך שהשפיע עליך בדרכך והעניק לך השראה לעתיד בהתנהלותו. רצית להיות כמוהו? קשה לי להגדיר כזה, אני יכול לדבר על אנשים שהערכתי לו. זה כמו אהרון בית הלכתי, שהיה שילוב של איש מוכשר וממריק לבן אדם. אחרים, היו הרבה אנשים שמבחינה מקצועית מאוד הערכתי, כמו מיכה כהן שהיה לצד גם, שם היו מתחים מסוג אחר, בין השאר אכזבות ממנו, ולמדנו שאנחנו מדברים רק דברים טובים. אז הוא בהחלט היה איש מקצוע נפלא, ובמקרה הגיע להיות לצד. אני חושב שזה השניים העיקריים בתחום המקצועי ובתחום שאני הייתי בו. מהו הפרויקט שעסקת בו בדרכך, שעל חלקך בו
וההשפעה שלך על הפרויקט, אתה הכי גאה, מה היו האתגרים שעימם התמודדת בפרויקט זה? קשה להגדיר אחד. כלומר, הנטייה הטבעית היא לדבר על סדרה של דברים. עשיתי הרבה מאוד דברים למערך המסוקים, גם לטובת מבצעים מיוחדים, לשיתוף פעולה עם המוסד ועם השייטת וכדומה, או עם הסיירות. עשיתי תדלוק באוויר למסוקים היסור, עוד לפני שהיו הכנפים. על מטוס גרוטה שנקרא נורד, אז עשינו איזושהי מערכת שהייתה, מבחינה הנדסית לדעתי, הברקה, של לקחת פה תדלוק של עית ולהפוך אותו למערכת תדלוק מנורד ויסור. זה היה לפני שבכלל הייתה דרך אחרת לגסולים. עשיתי הרבה מאוד בתחום על המדלף, מערכות של המדלף סטנדוף. זה נקרא כתפים, אז אני חושב שמותר להגיד את השם. לגמרי מותר. אוקיי, אז זה סוג אחר. לבל 205 ולהנפה. לסופר פרלון, הנפה, ואחר כך גם יסעון. זאת אומרת, למערך מסוקי עשה. עד כתף י' ב' או משהו כזה, עם כל הגישה של התקנה והוצאה מהירה וסבב מהיר של ממשימת למדלה וממשימה רגילה של המסוקים. אז זה תחום אחד. שני נושאים עיקריים שבאו לידי ביטוי אפילו בימים אלה. והם עדיין רלוונטיים. הייתי מאלה שניהלו את פרויקט ה-CFT, המכלים בבאז. אנחנו היינו ראשונים בעצם שלחו על זה. הייתי גם קצין פרויקט עם נציג במקדונלד, הייתי גם זה שניהל את המסע ומכל מול מקדונלד, קביעת מה ירחש, איזה ניסויים נעשה וכן הלאה. אז פרויקט ה-CFT היה פרויקט מאוד אישי שלי, והיה לי גם שותף לעניין בשם דוד שביר, שאולי שמעת את השם, שהוא גם ישר במקדונלד פיזית. ופרויקט שני זה תדלוק באוויר מראם, שנקרא סלט ירוק, שבעצם הצבתי אותו יחד עם אנשי תעשייה אמנם, אבל הייתי קצין הפרויקט הראשון שלו, כאשר בהתחלה ניסינו לרכוש מערכת של חברת דאגלס, שבנויה על זה שיש מערכת טלוויזיונית וניהול הבום שאיתו מתדלקים. על ידי המכונן. על ידי המכונן, אבל זה, הגישה שלהם הייתה מערכת עם שתי מצלמות טלוויזיה וליה סטרוסקופית. בניגוד לבועות שישנם בקייסים ה-35 המקורים. אז את הדבר הזה ניסינו לרכוש מאמריקאים, הם לא הסכימו למכור לנו, ואז הלכנו לפיתוח עצמי. אז יחד עם התעשייה הייתי בהחלט גם אלה שעיצבו את הפתרון הישראלי, וגם ליוויתי את זה כקצין פרויקט. זה היה בשנות ה-70 המאוחרות שהייתי כבר השנף. כשיצאתי לתפקיד הבא, בעצם לא, הפרויקט עוד לא נגמר, המשיכו את זה אנשים טובים ויקרים, אבל אני מרגיש נוח מאוד אם להגיד שיש לי חלק מאוד מהותי בתדלוק באוויר בראם או בסלט ירוק, לא יודע מה הקוד שלו היום. בכל פנים, עד לא מזמן זה בא לידי ביטוי מבצעי. זה מעלה. זה שהפרויקט של הנורד שמתדלק יסור לא הבשיל לסדרתי, למבצעי, זה לא משנה? זאת אומרת, יש איזו אומנות ביצירה שהיא המשנה? יש סיפוק גדול מאוד בזה שהבאנו את זה למצב שזה עובד. וזה היה הרבה מאוד פיסול הנדסי, אוקיי? והגענו למצבים שהמערכת השמישה וטובה. טסנו איתה גם בלילות, אני זוכר טיסה שאני יושב ביסור יחד עם עברי, מפקד בחשמונה, ואנחנו עושים תדלוקים באוויר בלילה. עם תוספת של, לא אכנס לכל הזוטות של איך מארגנים את הדרוג שאליו נכנסים, כדי שגם יראו אותו וכו'. וגם בלילה חשוך, ממש בלי תאורה. כלומר, תדלוק באוויר ליסור מנורד, בלי תאורה. אז המערכת הגיעה למצב שהיא בשלה הנדסית. וכמו שקורה להרבה דברים, נכנס מתחרה קשה, שקוראים לו הרקולס, או C-130, שיש לו תדלוק באוויר למסוקים. כי הבעיה שלנו עם הנורד הייתה שזה המטוס היחיד מבחינת טווח המהירויות שיכל לטוס במהירות התדלוק באוויר של היסור. אבל אין ספק שהרקולס שם אותו בטוס. ברגע שיש מערכת בשלה ומבצעית ואמינה, היא מתחרה עם היצירות שלך. אבל הכיף ההנדסי לא נגרע ממני. נכון, זו חדוות יצירה. באמת. יש שם סיפור נחמד. יש לך זמן לזה? כן. המערכת שעשינו הייתה כזאת שבגלל בעיות משקל של הנורד, הייתה צריכה להישלף ממטוס בחירום, כי היינו על גבול משקל ההמראה של הנורד. במקרה של תקלת מנוע, הולכים לזרוק את המערכת אחרת מתעסקים. אנחנו בסדר עם הזמן? מעולים. אוקיי. אז עשינו מערכת שמבוססת על ציוד של הצנחנים, של הטלה נמוכה, מה שנקרא, שהיא מצלח, שולפים את הכל החוצה.
והמערכת הייתה כזאת שבשלב ההמראה, המערכת יושבת על גלגלים, יש מצנח תלוי בסוף הנורד, בנורד, אם אתה יודע, יש דלת אחורית גדולה. בקיצור, זה מיועד לזה שבמקרה בחירום, קליק, המצנח נופל מתדפח שולף את המערכת. עכשיו, ככה ממריאים, מיד אחרי זה קושרים שרשראות, ואז המפעיל שזה החתום מטה, כי באותה תקופה נהדרת, היינו גם המתכננים וגם המפעילים וגם מתחזקים, עשינו את הכל, וזה היה הכיף הכי גדול. אז במערכת הזאת אני המפעיל, ואני יושב בנורד מאחורי הקוקפיט, ואנחנו הולכים להמריא, ופתאום אני שומע על זה, מסלול 360, לא? אני שומע, בום, מסתכל אחורה, אין מערכת, המטוס ריק. מה שקרה, אני לא אזכיר שמות של הצוות, בזמן ההסעה מהליין של 103 לנקודת המראה, הטייס התחיל להתחכם עם הנווד, עם הטייס משנה, להפעיל את הסוויט של המצנח. ורצה לראות אם יש ערנות של הטייס משנה. הוא הפעיל את הסוויץ', המצנח נפל, הטייס משנה החזיר את הסוויץ' לעוף, והם המשיכו להסיע. הגיעו לקצה המסלול, המצנח מונח למטה. התחילו לרוץ על המסלול, המצנח התנפח ושלף את המערכת. אז היה לנו ניסוי שהוכיח שמבחינה בטיחותית אנחנו בסדר. ומה עשיתם עם זה שאין מערכת יותר? בנינו אותה מחדש. התחלתם מהם? לא מאפס, אבל היה צריך לשפץ הרבה, היו דברים שנשארו. תראה, זה גם, הטלה נמוכה היא כזאת שגם החלק התחתון נשחק. שאר הדברים החזיקו מעמד. לקחתם את אותה מערכת ושיפצתם? שיפצנו, החזרנו אותה לשימוש. אבל הנדסת אנוש והקיבעון האנושי זה מה שנחמד בסיפור הזה. תגיד, כשאתה מבין את הדבר הזה, או באוויר, או אחרי הנחיתה, אתה, איך הכעס שלך מתבטא? איך אתה כועס? ממש אין. איך אתה מביע את... משועשע שום דבר, את חוזר לעבודה. אני לא זוכר. למה? אתה אמור לרתוח, לעוף לך ניטים. אני לא זוכר. תראה, קודם כל אני זוכר שהיה לי יחס של סימפתיה גדולה מאוד לאנשים האלה, באופן אישי. היה מפקד הטייסת באותה תקופה. מותר להזכיר שמות? כן, מימון. כן. אני לא יודע, בטח מכיר. איש מקסים, ימני, מה שנקרא. נכון. עכשיו, אתה לא יכול לכעוס עליו. עכשיו, אתה מבין שהייתה טעות אנוש, גם אני עשיתי טעויות, גם עם הנורד וגם עם מערכות אחרות, כמו כל אחד. ודאי שבשלבים של ניסוי. אז הוא עשה ניסוי, הוא הוכיח משהו שלא היה לנו דרך להוכיח את זה אחרת, כי לא יעזרו לעשות ניסוי כזה. אז הוא הוכיח לנו את זה שזה עובד בסדר, בקרית חירום. והמשכנו לעבוד, יחזר יותר מערכת או כמה חודשים למצוא שמש. מהו בעיניך הכישלון המקצועי הכי גדול שחווית, ואם היה כזה, כיצד השפיע עליך ובנתה אותך חוויית הכישלון? קודם כל, הכישלונות שלי לא גרמו לאובדן חיים. היו שני מקרים ששניהם קשורים למערכת שנקראת מרס. לכידת מבט על ידי יסעור. אתה דג אותו באוויר ומנחית אותו לכיתה של כמו מיטה מיטה. שני המלטים של הטלדיין ריין. כן, נכון. אז זו הייתה שדמית שזו הייתה המטרה. השתמשו בה לניסויים של פיתוח טילים. אבל היה מטוס שהסירו אותו לפי אפיון של חיל האוויר למשימות צילום. האפור, המבט. האפור, המבט, 124 נדמה לי שקראו לו. טלדיין ריין, 124i. I, כן. והאדום הוא 124. כן, זה השדמית או הפיירבי. נכון. על כל פנים, אנחנו בעצם חיכינו לחכות את המתכונת האמריקאית. נפגשנו עם גל מהתעשייה וגם חיל האוויר האמריקאי, ואני הייתי הממונה על ההתאמה של היסעור לנסיעת המבט. במסגרת הדבר הזה הייתה מערכת לאימונים, לאמן את הטייסים. המערכת הזאת, המבט, ברגע שהוא גומר את הטיסה שלו, הוא פותח מערכת מצנחים אדירה, משהו כמו מצנח של 30 מטר קוטר, ומעליו עוד מצנח קטן שהוא דומה למצנח אישי. של 24 פיט או משהו כזה. כל פנים, המערכת הזאת יורדת, היסעור עובר, חוטף את המערכת, לא ניכנס לכל המנגנון. כמו ההוק של ג'ון הוק. ממש כמו, כן, אבל, ויש לו גם מערכת שדומה למערכת הצירה על המצלולים, שבולעת אנרגיה על ידי שליפה, כך שהמכה היא לא מכה, כי אתה טס וחולף על זה, ולא תופס את הדבר הזה, המערכת משחררת, ואז חוזרים למתלי מטען ומגלגלים את זה פנימה. ומנחיתים אותו על טיירים. ומנחיתים אותו על טיירים, או על דשא, או על חול, מה שזה יהיה. על כל פנים, זו הייתה הדרך להנציל אותו.
עכשיו, אנחנו הלכנו אחרי האמריקאים ובנינו מערכת לאימונות טייסים, שהייתה נראה למשקולת שמדמה קרוב ל-20 וכמה קילו, מאפשרת שיעור שקיעה אקוויוולנטי למה שקורה באמת במערכת הזאת. והייתה טיסת אימונים של חניה דגל ושפי, עם שני מכונאים, ותוך כדי טיסת האימונים הם נכנסו על המצנח, המצנח נלכד בקנה הנסה של היסור, המשקולת עפה פגע ברוטור והיסור הלך. הם התרסקו. הם התרסקו, הם נמלכו על הקרקע, ומזלנו... היו כמה שצנחו אפילו. אז שני המכונאים שהיו שם קפצו וזה, שפי ודגן נחתו, הצליחו לברוח, המסוק נשרף לחלוטין. עכשיו, זה שלא עשינו יותר חכם מהאמריקאים, זה הכישלון. כלומר, אנחנו עשינו מה שהאמריקאים עשו וזה עבד כל הזמן. כל מה שעשינו אחר כך כדי לפתור את הבעיה, הרחנו את הקבל שבין המצנח לבין המשקולת. למה זה עליך? למה זה יושב עליך? אני הייתי ממונה על התכנון. באיזה תפקיד? הייתי באותו שלב במהנדס המתכנן של המערכת. מטעם? מטעם ענף תכנון אווירונות, עדיין עוד לפני שהייתי בשנה. חקירה הייתי גם בוועדת חקירה של המקרה, ובעצם זה היה מפתיע. באנו לחולות חלוטה איפה שאסור להתרסק. הדבר הראשון שראיתי זה בית כאן הנסה, ואת האזור שבו המצנח נתפס בפיברגלס, המצנח של המשקולת. וחקירה של 5 דקות נגמרה. כי היה ברור מה גרם ההתרסקות הזאת. כלומר, אתה מצאת את עצמך חוקר את עצמך? אני מצאתי את עצמי חוקר תאונה. והתאונה בעצם הצביעה בצורה חד משמעית, שהשגיאה היא שעשינו בדיוק מה שהאמריקאים עשו, ולא עשינו את זה יותר טוב. אבל זה כישלון. איך אתה, האם אתה מייסר את עצמך? איך אתה, כשאתה חווה כזה דבר, כזה כישלון, איך אתה מפנה את האנרגיה השלילית אל עצמך, ואיך אתה מתנקה ממנה גם, כדי לא להתחיל לדדות? אני מניח שבאותו זמן הייתי פחות ביקורתי כלפי עצמי מאשר בטווח של זמן גדול יותר. כי הדבר הראשון שאתה עושה, אתה אומר, אוקיי, אני חושב שהרציונליזציה שלך היא, עשיתי מה שכבר עשו ועובד בסדר, אולי בעצם הטייס היה נלהב מדי ועשה שגיאה, כדי שכן. זה לא צריך לקרות שהוא ידבק למצנח. הוא צריך לחלוף מעליו. אז היה שילוב, כמו כל תאונה. שגיאת טייס פעם אחת, שהוא הלך על פסיבית מדי על המצנח, ולא שמר את המרחק הנכון. והייתה שגיאה השנייה, שהיא שגיאה הנדסית, שהיא חיכו עם מה שאמריקאים עשו. לא עשינו שונה מהם, אבל לא מנענו את זה. הייתה לך שיחה עמוקה אי פעם עם דגן ושפי על הנושא? רק תחקרנו את העניין הזה ולא ניסינו לזרוק השמות הדדיות של אחריות שלך, אחריות שלי. אני מניח שדגן, שהטיס אז, שפי אימן אותו. דגן, כמו כל אדם סביר, העריך שזאת שגיאה הנדסית, הפחית כנראה מהמשמעות של המעשה שלו. שזה היה איזשהו להט גדול מדי להתלבש על המצלח ולעשות. והיה חלק שלי, של השגיאה שלי, אני לא שמעתי לאף רד. למרות שהתאונה הייתה ברורה לחלוטין, ולא ניסינו לטייך את העובדות. אף אחד לא בא אליי ואמר, השגיאה שלך גרמה לעובדה נסור. אבל אני מסתובב מרגישה שאפשר היה למנוע אותה, אם היינו ערניים יותר, או זהירים יותר, בלעשות בדיוק מה שאמריקאים עשו. כשקורה לך דבר כזה, אתה בא הביתה, אל זוגתך. שנמצאת כאן. אהלן. בכלל לא ראיתי, לא הרגשתי. אתה בא הביתה אל זוגתך ואתה מספר, אתה משתף, או שום דבר מהעבודה? גם לא נקודות קיצור. אני חושב ששיתפתי, אבל על העניין הזה לא זוכר שדיברנו. אני לא חושב שדיברנו על זה, אף פעם. תראה, זה מסוג הדברים. אני עוד חבר טוב מאוד של שאול שפי. איש יקר ונהדר. גם של נחמיה הייתי קצין נהדרים. איש יקר. כן. עכשיו, אני לא זוכר שהיה איזשהו תהליך של התחת האשמות הדדיות, משהו מהסוג הזה. כל אחד בטח מסתובב עם המידה של האחריות שלו לאירוע. אבל לא היה מצב שבעקבות הדוח ועדת חקירה נקראתי למחה או לרצד או למישהו כזה. לא הייתה הצבעה של שנים. הרגשת האשמה היא הרגשה אובייקטיבית. או סובייקטיבית, מה חלקי בתוך העניין.
מה אפיין את תקופת הפיקוד שלך על י"א א' 22 בעת מלחמת לבנון הראשונה, החל מ-1982? זה הרי מפעל מטוסים של חיל אוויר, זה דרג ד', ובכל זאת הימים הם ימי מלחמה, ובטח הייתה לה השפעה גם על עולמו הסגור יחסית, בדימוי של י"א. אז אני הגעתי ל-י"א חודשיים אחרי המלחמה. אחרי יוני, אחרי 6 ביוני. כן. עכשיו, בתקופה של המלחמה עצמה הייתי בארצות הברית. הייתי בתפקיד במשלחת, התעסקתי ברכש בז, נץ, צפה וכו'. שם יש לי גם כן נקודה שאני נותן לעצמי נקודות חיוביות. ביום שפרצה המלחמה אני רצתי כמו מטורף כדי שמשרד הביטחון והמשלחת יחתמו על עסקת נץ עם האמריקאים. כדי שהם לא... כי היא כבר חתומה. חששתי ממצב שהם הפסיקו את זה. ובאמת בגלל זה הם לא ביטלו, הם עשו איזשהו אמברגו חלקי, מגבלות חלקיות וכו'. את העסקה הזאת שהספקנו להביא לפנטגון בבוקר שפרצה בו מלחמה, הצלחתי להעביר. עם איזושהי תחושה שעדיף שיהיה חתום, מאשר שזה יהיה מסמך מאושר. היה לך את הניסיון של שנה לפני זה, של ההשפעה של הכור. הם עשו איזושהי סנקציה. למראית עין המפורט. למראית עין, כיוון שהם מאוד אהדו את מה שזה. זה מצא חן ביניהם, אבל כמו שאני לא אדבר על המנהיגים ישראלים שעושים דו פרצופיות. על כל פנים, אז זה היה הדבר שהיה חשוב שם, חוץ מהעיסוק שהיה. ותפקיד מרתק אגב. הוא נחשב כתפקיד בצד כזה. כי אתה לא מעצב דברים, אתה לא מתכנן דברים, אתה עושה בצד המסחרי של הקשרים הביטחוניים. אבל אתה יכול לתת את זה אופי שונה. אתן לך דוגמה, עשיתי הסכמים עם המרינס האמריקאים, איך אנחנו עושים פרויקט משותף בלי לעבור אישורים. פשוט לקחנו פרויקט של סינון אבק בצפה, ועשינו, אנחנו משלמים קטע אחד, והם משלמים קטע אחר, אף אחד לא צריך לתת לנו אישורים, כל אחד עושה פרויקט סטנדלון, ובעצם פרויקט משותף בלי אישורים של הפנטגון וכל משותף. בלי לקרוא לזה משותף. בלי לקרוא, כן. כל אחד עושה את חלקו, ועל בסיס של ג'נטלמניות. אז מאוד נהניתי מהתפקיד הזה. גם מכיוון שזה פותח העולם, גם של הצד המסחרי של, של המערכת, וגם מפגש עם הרשויות האמריקאיות, מתעשיות וכו'. זה תפקיד שעושים עם המשפחה שם? כן, זה הלך בעקבות זה שהיה לי נכון ונוח אחרי שתפתחו ואירותי לעשות תפקיד שגם אפשר לאסתי לפתח את הקריירה האקדמית שלי. אסתי זה אשתי כפי שאתה יודע, אבל הצופים לא יודעים. אבל אם זה אפשר לה להשלים דברים של תואר של פוסט-דוקטורט בארצות הברית, כדי לעשות תפקיד בעל משמעות, עם ההנחה שאיזשהו פסק זמן. ואני אחזור מזה למסלול שלי. וחזרתי למפקד י"א, הגעתי ל-י"א א' זמן קצר אחרי המלחמה, כשיש עדיין פאזה של מה שנקרא בדק בית, של תיקוני מטוסים. מטוסים פגועים? מטוסים שנפגעו במלחמה עם פגיעות כאלה שהביאו אותם לדרג ד'. אז את הדרג א' ודרג ב' עשו כל החבר'ה בשדה, אבל הפגיעות הקשות היו אצלי. אז זה היה שיקום, הפרויקט העיקרי של זיקה למלחמת, למלחמה הזאת. יש מטוס מסוים שהיית צריך להתעקש עליו? זאת אומרת שהוא דגל, סמל? תראה, היו קורנסים שנפגעו קשה, ואנחנו שחזרנו אותם. זה לא דומה למטוסים אחרים שעברו את י"א א', גם בתקופה שלי, גם לפניי, גם אחריי, שעברו בדק בית הרבה יותר משמעותי. אבל היו שם אלתורים שלמרות שהייתי מפקד היחידה ולראש ההנדסה של היחידה הייתי מאוד מעורב באופן טבעי, גם בגלל הזיקה שלי לנושאים האלה, מאוד מתיחוד אמירותי, וגם אלה היו הדברים הכי מעניינים שאתה יכול להשפיע עליהם כמפקד יחידה. אז למשל הבאז שאיבד כנב בהתנסקות, אז הייתי מפקד היחידה כש... דצמבר 1983. אתה יכול להגיד לי גם מי צוות האוויר בטוח. בכל פנים הייתי מפקד ליחידה, טסתי עם ספקטור. זיווי נדיבי ויואב גל. עכשיו, לא להיכנס לכל הפרטים של האירוע המעניין הזה, אבל את האופי של התיקון של הבאז הזה, כמפקד היחידה וכמישהו עם רקע הנדסי, בהחלט קבעתי. מה יעשה בו, מה כן נחליף, מה לא נחליף, מה לבדוק, מה לא לבדוק, והצלנו אותו לשירות. כן. מרקיע שחקים. מרקיע שחקים. טס עד היום, טס במלחמה. טס עד היום, בדיוק. אז עם הכנף שהחלפנו אז, כנראה, אחרי שעבר שיפוצים. אבל מה שאני רוצה להגיד על התפקיד בי"א א', אני חושב שכתבתי לך את זה. אני חזרתי מארצות הברית עם הרגשה של היחידה הזאת מגיעה יותר. בתנאי השירות של האנשים, בדברים הבסיסיים ביותר של שירותים, איכות חיים, תרבות של דיון ודברים כאלה.
אז למשל, הנושא של תרבות דיון בקבוצת פקודות של היחידה, בכל זה, היה לי מרכזי מאוד. טיפול בקידום אזרחים, קידום חיילים, היה בעיניי דבר משמעותי. כי יש שם בסיס מקצועי מושלם. גם בלי שאתה תורם לזה כמפקד יחידה. אתה רק צריך לתת, לא לכבות את זה. אתה צריך לתת את זה להתבטא. מה זה תרבות דיון? למשל, קבוצת פקודות מקשיבים. אתם מקשיבים, לא מתפרצים. מדברים בתרבות, מדברים בשלוות נפש. מתייחסים בדברים, לא מתנסים כמפקד יחידה לאנשים. מביאים אנשים מדרגים מקצועיים, נותנים אתם לדבר בפני אנשים. אנחנו מכירים את החיסרון של תרבות הדיון שמתבטא, למשל, בטלוויזיה הישראלית. יש את זה גם ביחידות צבאיות. יש יחידות צבאיות של קבוצת פקודות, זה במה לאגו של המפקד. ויש מקומות אחרים שזה מקום שבו מקשיבים, מגבשים דברים ועושים דברים. אז אני לא יודע כמה עסקתי וכמה זה נשאר שם בחודו, אבל בתקופה שהייתי שם אלה דברים שחשובים. עכשיו, היה עוד דבר מאוד משמעותי, זה קידום האזרחים. יצירת מערכת של עידוד, שכר עידוד קראו לזה. וזה התחיל לפניי והמשיך גם אחריי. אבל הייתה מערכת של עידוד ליצירת, פשוט לתפוקה, ליעילות. יותר מזה, לקחנו את התוצאות של הדברים האלה, הצגנו את זה במסמכים, שהביאו לזה שהמטה הכיר בכך, שחסכנו כך וכך, הבאנו כך וכך, מצדיק השקעות. אז היחידה בתקופה שבאה אחריי בעיקר, של שמואלי, אריה שמואלי שאתה בטח מכיר, בהחלט היחידה נהנתה מהשקעה בתשתיות משמעותיות. אז אני רוצה לייחס לעצמי את הצגת ההצדקה הכלכלית בין השאר, מעבר לכל השיקולים האחרים, לדברים האלה. כלומר, לא רק חיל אוויר צריך להיות מסוגל לטפל במטוסי קו ראשון בכוחות עצמו, אלא גם ליצור תשתית יותר טובה של מחסנים וכו', ומוספים וכדומה. איך שמרת על יחסים עם המדינה השכנה תל נוף? זה ממש הפרדה כזו, חיבורים מאוד... תראה, אני חושב ש... תראה, יש בתור איש הנדסה שאת שיתף פעולה יפה מאוד עם צוות אוויר והריץ על את אוויר, היה לי נוח מאוד לקבל את המורות. אז מפקד הבסיס ברוב התקופה שהייתי היה אספקטור. ודאי כך. שהוא השתרבותי, נוח לבריאות, מקשיב, מכבד וכולו, ממש לא הייתה בעיה. גם לא היה שם שום ניסיון ליצור מצב שהבסיס יותר חשוב מהמטה שבעצם הייתה יחידת מטה. הייתה יחידה שעובד לפי הנחיות לצד. התחילו אז לקטי שם, כאילו את חלקים, ענפים מקצועיים וכן הלאה. אתה בעצם עובד מול הצד והמטה שלו. הזיקה לבסיס היא מתן שירותים מדדיים, השתתפות בקבוצת פקודות, אבל נוצרה עם ספקטור ורנמוניה מוחלטת בלי שום בעיה. כלומר, לא הייתה לי שום בעיה של נאמניות למי אני נאמן יותר, גם מבחינתי וגם לא, הבסיס לא נתן לי תחושה שבכלל אני צריך לקבוע. כי הבסיס קיבל מאיתנו את מה שהוא צריך, לפעמים הרגשנו לו נוח עם זה. כי יודע לפי משאב נוח מאוד של אנשים לתפקידי שמירה וכדומה. אבל זה לא כואב לבסיס. אז פה הייתה הרגשת קיפוח, אבל הייתה בהחלט הרמוניה עם רמת מעורבות מאוד נוחה. כלומר, היו ביקורים ביחידה ודברים מהסוג הזה, אבל בשום מקום לא בעיה. האם האמנת בכל לבבך בפרויקט תל אביב, שהיית הדמות הטכנולוגית החיל אווירית הבכירה ביותר שעסקה בו בשיא תקופת הפיתוח שלו? אז קודם כל נתת לי צעירים שלא מגיעים לי. לא הייתי הדמות הכי בכירה, אני באתי לתוכנית תל אביב אחרי התפקיד בי"א, כשהמטוס כבר מעוצב מבחינת האפיון המבצעי והטכנולוגי. כלומר, הייתי בתקופה משמעותית של הפיתוח שלו, ערב טיסת הבכורה שלו. אבל עיקר העבודה של עיצוב המערכות, התפיסה של ארכיטקטורה של אביוניקה, האפיון הבסיסי היה כבר מגובש וכבר עבדו עליו. כך שאני לא הייתי המייסד של העניין, של התפיסה שעל זה. הגעתי בהחלט לביא, אני אגדיר את זה ככה, עם מידה של הסתייגות ראשונית. אני זוכר דבר שמאוד מזכיר לי את זה, כשהייתי מפקד י"א א', נהגתי לעשות, לתת לאנשים קצת רוחב. אז באיזשהו מפגש של היחידה כולה, של כל אנשי הקבע וזה, דיברתי איתם על התפיסה של לפתח מטוס קרב בחיל האוויר, ומה צריכה להיות העדיפות שלנו. ומה שאמרתי אז בפגישה הזאת,
לפני ציבור גדול, אמרתי, אני חושב שיש לנו מגבלות לפתח מטוס בכוחות עצמנו, למרות שהתפיסה היא של מערכות נשק עיקריות, מדינת ישראל תהיה אוטונומית, ואנחנו צריכים לשים דגש על הדברים המשלימים, טיל האוויר אוויר, אותם דברים שביחד עם המטוס יוצרים את העליונות שלנו. אז זה אמרתי לפני שהגעתי לזה. עכשיו, מכיוון שאני לא מאנשי המחלוקות, היו כאלה שאת ההסתייגות שלהם ביטאו כחרם על הפרויקט, התנגדות לפרויקט, דוגמה לכך זה ספקטור או רבים אחרים. הם התנגדו והיו אנשים של עקרונות שמחו והסתייגו והכשילו את הפרויקט. הגישה שלי הייתה, קיבלתי תפקיד, צריך לעשות אותו נכון. אני לא קובע את העדיפויות הלאומיות. עכשיו, אז הגעתי לפרויקט עם אותה הסתייגות של אולי אי אפשר. עכשיו, זה היה גם שלב של עניין אדיר במה שאני עושה, עם הרמוניה מצוינת עם התעשיות. אני בכלל חושב שאני לא איש מדענים ולא איש שפיצים, בגלל זה כנראה גם לא נהייתי לצד, למרות שהייתי מועמד לתפקיד. אז בהחלט השתלבתי יפה מאוד בשיתוף פעולה עם התעשייה, עם הצד המבצעי, הצד הטכנולוגי וכן הלאה. אבל אני לא יכול לקחת על עצמי את הזכות של מעצב התוכנית. אני חושב שתרמתי בתקופה שהייתי שם, שנה וחצי בערך, תרמתי בניסיון למסד את תהליכי העבודה, ביצירת פתרונות של טכניים שהיינו שותפים לו. אבל באופן טבעי היינו, איך לקרוא לזה, אנחנו היינו מנהלת ולא המתכננים, התעשייה התכננה. ושם היו לי דברים או שתרמתי להם או שהסתייגתי להם. הכנתי לי דף, אם זה בסדר, של דברים שרציתי להגיד על העניין הזה. איך אנחנו בזמן? גבולי. מצוין. אוקיי. תראה, אז קודם כל אמרתי את זה כבר, הגישה של הרביעי הייתה מורכבת משני דברים, או משלושה אלמנטים מרכזיים. אחד הייתה הגישה שאומרת מערכות נשק עיקריות מפתחים בארץ. אז ככה מפתחים טנק, נותרים יכולת מסוימת לטפל בכלי שיט, והרביעי היה חלק מאותה תפיסה, אבל מגלומנית, לא מעשית. מעבר ליכולת הכלכלית לשאת פרויקט כזה של בפיתוח עצמו, הייתה גם בעיה של מרכיבים קריטיים. הדבר הזה היה עצמאות מדומה. כשאתה צריך לקנות מנוע אמריקאי ואוויוניקה שמורכבת מרכיבים אמריקאים, אז בעצם סוגרים לך את הברז בדרך כזאת או אחרת. ואתה נכנס למסלול של התנגשות עם התעשיות האמריקאיות, שמפעילות את הלובי שלהם כדי לטרפד. אז הייתה השלעה של שלייה של עצמאות. מבחינת האיכות הטכנולוגית המטוס היה נהדר. היו בו כמה פשעות וכמה נקודות תורפה, אבל היה מטוס נהדר. הדברים שזכו לביקורת מצידי בתוכנית, אם אני לא נכנס לזה יותר מדי גדול, זה שהתעשייה ראתה את שני הצדדים של הפרויקט הזה. את הצד המבצעי של לספק לחיל האוויר מטוס, שבהתחלה הוא היה צריך להיות מטוס האימונים, ואחר כך המשלים מלמטה קראו לזה. קודם דו-מושבי. כן, דו-מושבי, לא, גם הוא היה צריך להיות מטוס הדרכה באופן בסיסי. ועם שילוב של אינטרסים תעשייתיים, תמיכה חזקה מאוד של שר הביטחון הארץ, הוא הופך למטוס יותר גדול, יותר כבד, מתחרה במרכאות ל-F-16, כך שאלה שהסתייגו ממנו בתוך חיל האוויר גם דיברו על זה, שאם כבר אני קרוב ל-F-16 ואני הולך לעשות מטוס יקר, אז F-16 הוא פתרון יותר בשל, ודאי לא נותן לי את העצמאות הזאת. אז היו אנשים שהסתייגו בפרויקט הזה, ותמיכה במשרד הביטחון תעשייה הייתה יותר גדולה משל בחיל האוויר עצמו. הרבה מאוד אנשים במלאך במבצעים הסתייגו מהפרויקט, והוא זכה לכתף קרה מהכיוון הזה. אז זה דבר אחד. דבר שעורר את ההסתייגות שלי, היה העובדה שהתעשייה, בתמיכה, בגלל ידיעה, שיש לה גב חזק מאוד במשרד הביטחון, השתמשה בפרויקט כמנוף לשיפור תשתיות. זה בלט במיוחד בתעשייה האווירית. אתה ראית פזרנות באלמנט הזה. עכשיו, הפזרנות הזאת בסופו של דבר יקרה מאוד את הפרויקט. וכשהוא עמד במבחן גם של ביקורת אמריקאית וניסיון לטרפד אותו בשילוב של הרבה מאוד שיקולים, כולל ניסיון להשאיר את התעשייה שלהם, את השוק הישראלי, אז העובדה שיקרו אותו בצורה מלאכותית גרמה לזה שכלכלית זה היה בלתי אפשרי. ואני ראיתי את המספרים הולכים וצומחים. הייתה קבוצה של אנשים שבאה לבדוק אותנו מהאמריקאים, ובעצם להכין את התיק נגד הפרויקט ולטרפל אותו. וראיתי מה מציגים להם ואיפה אנחנו עומדים, ומה הסיכוי של הדברים הבסיסיים ביותר יתממשו. אז אין עצמאות במערכת נשק עיקרית.
והפרויקט נהיה יותר ויותר יקר. אתה מסתכל על זה, חיל האוויר יקבל פחות מטוסים, ואין תקציב בלי התקציב האמריקאי. שר הביטחון משה ארץ הצליח לקבל מהקונגרס האמריקאי סכום גדול מאוד של כסף לפיתוח, אבל בסדרה זה יצטרך להתמודד עם אותה כמות של כסף שנקבל כאשראי, כנגד מטוסים אחרים שהם יותר טובים, גם אם הלווי הוא נהדר, אבל הוא לא יותר טוב מהם. אז עם הזמן, ואולי בעיקר ברגע שיצאתי מהפרויקט, ראיתי את הדברים האלה. כשהייתי בתוכו, אתה שוחה בתוך העניין, ואם אתה לא טיפוס מרדן גדול, אתה שותף למה שנעשה ותומך במה שנעשה. ואני לא ראיתי את עצמי כזה שיודע יותר יותר מכולם מה נכון לחיל האוויר. אבל אני יכול להצדיק את ההסתייגות ממנו. מה שאני יכול להגיד על התוכנית הזאת בגדול, שהיא הותירה בארץ משקע אדיר של יכולת טכנולוגית שאנחנו נהנים ממנה עד היום. כלומר, בלי הלווי והכסף האמריקאי שאפשר את זה, אנחנו היינו מקום אחר מבחינת התעשיות הביטחוניות. בתחומים של מקם, למשל, המקם של החץ והמערכות האלה הוא מקם שפותח על טכנולוגיה שלווי אפשר אותה. זה נקרא מקם פייסדרי, שהיה חלק ממערכת התראה שהייתה צריכה להיות בלווי. התראה אקטיבית כזאת של מקם חיפוש איומי. כלומר, אלביט בחלקה, אל-אופ בחלקה, תעשיות של אביזרים כל מיני, כולם קיבלו בוסט בזכות הלווי ובעצם בכסף קר. כי זה כסף שהתקבל מהממשל האמריקאי, והוזרם דרך פרויקט תל אביב לטובת פיתוח היכולת התעשייתית. היכולת הזאת, גם כשהפרויקט נפסק, לא הולכה לאיבוד. היא השאירתה את כל התעשיות הביטחוניות. אז נגיד ככה, למרות שהוא לא מומש, את תרומתו לתעשייה הביטחונית ולביטחון ישראל היא לא מבוטלת. הוא נוכח. הוא נוכח, ישנו באמצעות יכולות. האם אי הבחירה בך לתפקיד רלצד השפיע עליך, או שהדבר הזה עבר לידך והמשכת הלאה בדרכך מבלי להתעכב על זה? כי התפתחת, התפתחת, התקדמת, התקדמת, זה הפעם הראשונה שמשהו עצר אותך. אותי, נכון? תראה, ברגע שהלכתי לתוכנית הנביא ולא נבחרתי לתפקיד רמ"ח מטוסים, כי היו טובים ממני קרוב לוודאי, ואני חושב שהיכולת להשלים עם זה קיימת אצלי, בלי להרגיש שנעשה לי עוול. פשוט טבעו של עולם, גם אני בחרתי אנשים לפי הטוב ביותר שראיתי. עכשיו, הרגשתי מאוד מוחמא מזה שהיו חמישה מועמדים, אחר כך היו שלושה, בין השלושה הייתי אני, היה אבנר אז והיה אריה כוכב, שאתה מכיר שלושתם. העובדה שאני הגעתי בלי להיות רמ"ח, אלא בתוכנית הלוי, באופן די ברור, אמרה לי, אדוני, יש לך פחות סיכוי. עד כדי אבסורד, שכשנפגשתי עם אחת שזה עמוס, עמוס לפידות, הוא דיבר על... הוא יכל לקבל ממני את הרושם שאני מרגיש שאני לא מתאים. דרך זה שניתחתי את התמונה. ואמרתי לו, אני חושב שאני מסוגל לעשות את התפקיד, אני מתאים לתפקיד, אני חושב שמבחינת יחסי אנוש, רקע מקצועי וכל השאר, אני נהדר. יש לי נקודת הרפאה בנושא זה שלא הייתי למח מטוסים. אז זה אלמנט אחד. כלומר, לא הפגנתי יותר מדי מהפקים או אמביציה או כל דבר אחר. אני חושב שיש עוד דבר אחד, ואני מכיר את היכולות ואת החסרונות שלי. אני לא איש של פרפקים, אני לא איש של תככים, אני לא איש של קונפליקטים, והאמביציה האישית שלי עושה לי טוב במה שאני יודע לעשות ועשיתי עד אז. לא הרגשתי שקיפרו אותי, ידעתי שבחרו אנשים שמבחינה מקצועית הם כנראה לא פחות טובים, כמו אבנר אז. מבחינה אישית, מבנה אישיות שלו יותר מתאים לתפקיד מאשר שלי, כי אני איש של... מה שקיבלתי מהבית כנראה, של עידונים, של יחסים תקינים וכולו. אני לא עושה מנוברו, אני לא עושה כל מיני דברים שמחייבים בתפקיד כזה מוכי. אתה לא יכול להיות... זה כמו להיות... פוליטיקאי הגון לא יכול להיות יותר מדי. ואני לא הייתי פוליטיקאי, הייתי מהנדס כנראה לא רם כלל. עשיתי דברים נכונים. עד שהגעתי לנקודה שיש טובים ממני או מתאימים ממני, אפילו לא טובים. ואני חושב שנבחרו אנשים נכונים. אז בפירוש קיבלתי את זה בהשלמה ברורה לחלוטין, בלי להרגיש נפגע, מקופח וכל דבר אחר.
אז זה דבר אחד, ומה שעשיתי אחרי זה היה טוב ויפה. קיבלתי הצעות לתפקידים בתעשייה, הצעות מפתות מאוד לקבל תפקידים בתעשייה, החלטתי ללכת על משהו הרבה יותר צנוע, כי ראיתי בו עניין של משימה לאומית, שזה עסקים עם סין, ולפתח את הכיוון הזה. אז לקחתי את כל היכולות המקצועיות והמסחריות שצמחתי בהן, והבאתי את זה לכיוון של פיתוח קשרים ביטחוניים לישראל ובין סין. לא נפרט כמובן, אבל קרוב ל-20 שנה עסקתי בזה. מה יש לנו ללמוד מהסינים? יסודיות, התמדה, כל השאר פחות. אבל יסודיות, התמדה, יכולת בנשימה ארוכה, שיקול דעת, זה מעבר לכל מיני גינונים של תרבות דיון ושיח וכיבוד וכו', שגם אם הם מזויפים, אבל הם יוצרים אווירה נכונה. מבחינה מקצועית, הדבר שאפשר להריץ בו זה יכולת להסתכל קדימה. זמן. לא, לא, הפתק. מקרקר, מקרקש. מדוע, ובאילו נסיבות, בחרת לעסוק בצילום סטילס אומנותי, בעיקר של אומנים, כדרך חיים? באיזה אופן זה מתחבר או לא מתחבר לשליחותך כמהנדס וכמפקד בחיל האוויר קודם לכן? אני לא חושב שזה מתחבר, זה מתחבר לזה דבר עיקרי אחד, וזה ש... נקרא לזה אומנות או אומנות או עיצוב, ואלה דברים שמלווים אותי גם בחיל האוויר. כלומר, אני ראיתי בהנדסה את היופי שישנו בלעשות. עכשיו, צילום זה סוג של אומנות שנותנת פורקן הרבה מאוד דברים. לסקרנות, ליכולת טכנית. במקרה שלי, בגיל שלי, יש לזה חשיבות אדירה, מבחינת תעסוקה, עניין, פתיחות. אני נפתח לאנשים שאחרת לא הייתי מכיר אותם, לא הייתי יודע. אני יכול לספר לך, או לא אספר, אבל עשרות סיפורים של אנשים שאין לך מגע איתם, אני חי בעולם שלי. אני יכול לשבת עם החברים שלי שימשיכו לדבר על מה שהם עשו בחיל האוויר. ידברו על נכדים, מחלות, כמו בכל הבדיחות. פתאום אני נתקל בעולם של מושגים ותעסוקות של דברים אחרים לגמרי. אז יש לי את הסקרנות, ישנה הסקרנות הזאת, ישנה האסתטיקה של זה. אני מקבל כל יום שני וחמישי הופעה של אומן, בזיל הזול, הוא יצא מאושר, אני יצא מאושר. אני נהנה מאוד לראות שהדברים שלי מקבלים מחיאות כפיים, בדמות הלייקים וכו'. כלומר, זה ווין ווין לחלוטין, הוא מקבל את הדברים, האומן, האומנית, מקבלים דברים בלי תמורה. אני מקבל את הסיפוקים שלי, את העניין שלי, ואת הבריאות שלי, כי סך הכל, סשן צילום הוציא אותי עייף, כי אני מתרוצץ. עכשיו, אני עוסק בצילום כבר 50-60 שנה, זה לא שזה, נפלתי על זה מתוך בחירה. זה היה המשך טבעי לנושא שמעניין אותי, וככל שעבר הזמן, זה מילא אותי יותר ויותר. ומכיוון שאני יכול להסתגל לרעיון שאני לא הגדול ביותר, אני גם לא צריך לא את הפרסום, ולא את הדברים האלה, עשיתי כמה תערוכות, אני נהנה ממה שאני עושה, ומקבל את כל העניין והסיפוקים, והתעסוקה חשובה מאוד לגיל הזה. אצלכם, במשפחה, יש איזושהי נוכחות מאוד דומיננטית של חיל האוויר, בכמה רבדים. האם יש לכך השפעה על השיחות סביב שולחן האוכל, על היבטים אחרים, על החיל האוויריות הזאת? אני חושב שבכלל לא. כלומר, יש לנו איש צוות אוויר במשפחה, יש אנשים שעשו תפקידים שונים בחיל האוויר, אשתי הייתה בחיל האוויר ובקרה, הבנות שלי בחינות מבצעים, כלומר, כולנו פולים בעניין הזה, במובן של שירות בחיל האוויר. אני חושב שזה ממש לא מספק. כלומר, יש הרגשה של הבנה והכרה של הדבר של חיל האוויר, אבל זה לא נושא שעולה. יש גם טיפוסים שסגורים בעניין הזה, למשל, איש צוות האוויר של המשפחה מאוד סגור ולא משתף בדבר. כך שמדי פעם זה צץ בצורה של הבעת דעה או מה שקורה לאנשים מבוגרים, ניסיון להזכיר כמה מה שעשינו חשוב ומשמעותי. לא תמיד יש סבלנות לשמוע את זה, וצריך להיזהר מלא לחזור על זה יותר מדי. לזה אני מודע. כי קל מאוד אחרי המבצע האחרון שהיה בתימן לבוא ולהגיד, כן, אבל אני עשיתי את ה-CFT בבאז, ואני עשיתי את התדלוק באוויר וכו'. כלומר, יש סיפוקים, זה היה בצליל, זה היה מנוסטלגיה. אבל זה לא מופיע, ממש לא דומיננטי בכלל. צודק, אסתי. כן? הכל אתה צודק.
את צודקת. תודה רבה לך, אלוף משנה מילואים חיים קמחי, על הרעיון מרתק. אנחנו מאחלים לך עוד המון שנות יצירה אומנותית, נחת וחוויות נהדרות עם המשפחה. תודה רבה לך, גורי ארד, על תיעוד המפגש הזה. תודה. יופי, תודה.